מה כוח אבלם? ערוץ גורשטיין, פלי קדים. ממשיכים, משימה האחרונה לצ'פטר 11. ואז מדלגים 2, ואז מדלגים 3. בעיקרון זה יוצא עוד פעם 6 סרטונים. לעשות שתי קרבות בו זמנית זה קשה, כי פה יש לך כמעט 30 דקות, 25-30 דקות, שם אין לך כמעט 25-30 דקות, זה בערך יוצא שעה, אתה מבין? זה בערך יוצא שעה כל הסיפור הזה, אז עדיף לעשות פשוט ככה בחתיכות והכל יהיה בסדר. סטארט, זה האחרון. האחרון קדימה, נורמל זה הרמה הכי סבבה, הכי טובה, הכי טוב, הכי סבבה. זה אני לוקח, זה אני לוקח, שם שחק עם האביר, לפני כן שחק עם הבחורה, שהבחורה הייתה קטלנית רצח. זהו. האביר גם סבמה, הוא קצת איתי, אבל הוא גם בסדר. הכי איתי זה הוא עם הגרזן, שהוא פשוט פח השפע, עדיף לא לשחק איתו. עדיף לא לשחק איתו. השאלה אם אני עובר לצ'פטר 2, יהיה לי שם יצורים חדשים, לא יצורים, יהיה לי שם אנשים חדשים שאפשר לשחק איתם, או לא. או שהם משחק עם כל המשחק עם החבר'ה האלה, את זה נראה. עכשיו איך כשאני רואה את זה, מתכונן למלחמה ממש גדולה. אופה, זה קטלני הדבר הזה. I had questions. יש לי שאלות, איזה שאלות יש? זאת היא תותחית. Master, why this fortress? It looks like it's just a storehouse. It is? משם יש חיילים וזה עולה למעלה. These... זה. Barbarians. They seem like they're good people. They embrace each other like they were all kin. But that is all a lie. When night falls, they stab each other with their knives. If there are wolves among them, should we not set them free? היא נראה לי בסוף תהיה רעה, אני אומר. Now I had new questions. איזה שאלות? Ones that were much harder to answer. כמה שאלות יש לך? כמה שאלות יש לך? היא כבר נתן לך לשאלות, אבל עוד שאלות יש לך. שתהיה בריא. צריך לחפות על הדבר הזה בטח. Catapults! Keep the ram moving! צריך לחפות על הדבר הזה, שלא ישברו את זה. Was a death sentence. But doubt is a part of integrity. אתה מטה. אתה אפטרס. כמה בלוקים אתה עושה, אלו? איזה זריז אתה. טוב מאוד. הלאה, זה הלך. איזה זריז הוא עם הבלוקים שלו? תחרת הזה צריך לחפות על הדבר הזה, אני בא מאחוריהם. nothing I could do okay. Except protect the ram. Whoa, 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 חבר'ה, חבר'ה, חבר'ה. די כבר לעשות הגנה כל שנייה, מה נסגר איתך? סעמק. אסור שירסו לי את הדבר הזה, מי מרמיס פה? אופלה. מי זה הבחור חזק הזה? מה נסגר איתך? יאללה אחי. תראה הוא... סאכטק. הם נותנים לזה מכות, מי מרביס לזה אני לא מבין. יאללה יאללה, המשכו, המשכו. קדימה, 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 להתנפל על זה, להתנפל על זה, קדימה, להתנפל על זה. הלאה, הלאה, הלאה. כל הפשוטים אני לוקח, קדימה, כל הפשוטים אני לוקח. כל הפשוטים אני לוקח, אין שום בעיה עליי. כל הפשוטים עליי. די כבר לעשות הגנה. יי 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 יי. טוב מאוד. מי עוד נשאר פה? כן, זה אני יודע, אני גם בכותב. הלאה, יופי.
טוב מאוד. טוב מאוד. אתה פשוט עם הנוקח, קדימה, לכו לגדולים. אופה, אופה. אסור שיתקפו, אסור שיתקפו. איזה סטקס, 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 מה עושה? תן לו כבר, תן לו כבר, תן לו כבר. הוא מסתכל על חמור גריה. אני מחפה על זה עם משהו. מאיפה באו אלה? מי הורס פה את הדבר? תסתכל כמה אתם פה, יאללה. כמה אתם פה על אחד מסכן? מי זאת החזקה הזאת? הלו. מספיק, מספיק, מספיק. אני עושה בלוקים. יאללה, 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 סחבו את זה, סחבו את זה, סחבו את זה. אנחנו אוטוטו שם, אוטוטו שם. אוטוטו שם. את הקטנים אני לוקח. הלאה להוריד. הלאה להוריד. הלאה להוריד. טוב מאוד, טוב מאוד. שיהיה פחות כחולים פה במפות. יש פה כאלה יותר חזקים, יש כאלה פחות חזקים, תאמת. זהו, זה נראה לנגל האחרונה. הלאה. רק שלא ישבור את הרוח, תריחו רס, תריחו רס לחרטה הזה, כעס דודה שלו. מספיק לעשות את זה, מספיק. אופה. טוב, הוא עוד נתקע בחרטות הזה, מצוין. איי, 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 איי. וכמה הוא עושה קומבינציות? כמה אתה עושה קומבינציות? אחרי זה חזק אתה. הוא לא נותן לי לתת מכות. הוא לא מספיק עם השטויות האלה. הוא לא מפסיק עם השטויות האלה. מאה, יופי. מי יורה עליי חצי? אין לי שם של מושג. איפשהו מלמעלה? או, זה אני אקח. רגע, החמרים האלה מחצים, עכשיו אני מוריד אותם. עכשיו אני אוריד את החמרים האלה מחצים. אופה, כמה כחולים נהיו, מה זה? זה הלך, הלך. זה מה? בום. לא עשה כלום. הלאה. הלאה. רגע, חכה. הלאה. הם באים בלי סוף או מה? אני מוריד את כל הקטנים. כל הקטנים אני מוריד. כל הקטנים תן לי. חיים. מספיק. אני מקווה שהגדולים אחר כך... החבר'ה שלי ילכו לכל הגדולים. וואו, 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 מה זה המכות האלה? זוזי, זוזי. איך חזקה. וואו, וואו, איך חזקה. אמא שלהם מטומטמים, כסעמק, מטומטמים כאלה, סגרם, יא אללה, חמורים. We were deep in enemy territory. מי יורה על זה, נובי? מי יורה על זה? מי? מי? מה אתה רוצה שאני אעשה? איך תקעו? מי יורה על הכזה שלי? אמק, הנה זה הזבל לשובר הכל פה. בוא לפה. אז
מספיק, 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 מספיק. תראה, הוא עושה את השטויות האלה. צריך לשים לב, צריך למציא לב, צריך לשים לב. יותר מדי אלה יש פה, יותר מדי אנשים. זוז, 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 זוז. זה בקושי זז אחר הזה, בקושי זז. עומדים פה, עומדים פה. חיים. תביא סופר מכה. להוריד כמה שיותר, כמה שיותר להוריד, כמה שיותר להוריד, כמה שיותר להוריד. כמה שיותר להוריד. כמה שיותר להוריד אחר. זה גדול בה, הנה. לא, זוז כבר, יא בריון. צריך להתחמק ממנו. תראה את הרוב, הוא לא מפסיק לתת מכות. הוא לא מפסיק לתת מכות. סאמק, זוז ממני. הוא לא מפסיק לתת מכות פשוט. יופי. או זאת גם בעייתית. זאת גם בעייתית. תודה שלך. טוב מאוד. אוף, זה קשוח. יאללה, מה אני צריך לחסר פה את כולם? לא, מספיק. כמה הם פה? צריך לחפות על הדבר הזה, כי יש כאלה שבאים פתאום מכל מיני כיוונים. יאללה, יאללה, סחבו, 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 סחבו. נשאר ממש טיפה. אז איך תקם השטויות שלכם אתם גם כן עכשיו? מי תוקף? מי תוקף? יאללה, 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 מחצו אותם, יאללה, מחצו אותם, מחצו אותם, מחצו אותם, או, דו, תגבורת, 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 קדימה, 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 קדימה. זה, אנחנו ליד הדלת כבר, אנחנו כבר ליד הדלת, קדימה. תביא את כל החמדים האלה, תביא את כל החמדים האלה. תראה כמה הם באים בסוף, תראה, באים ובאים, באים ובאים, באים ובאים. באים ובאים. הם באים ובאים בסוף או מה? תראה כמה גופות יש פה כבר, יאללה, מה נסגר? אני מסתכל שלא פוגעים לי בחרטה הזה. זהו, לא לתת להם, לא לתת להם להיכנס, לא לתת להם להתחבר. יאללה, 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 לשמור, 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 לשמור. איך נמצוא? הלאה, חיים. זהו, זהו, עוד שהם מגיעים, עוד שהם מגיעים. לשמור על העמדות, לשמור על העמדות, לא לתת להם את הסמק, לא לתת להם להיכנס לכם. יאללה, יאללה, סע, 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 זהו, אתה במקום. לא, אתה כבר ליד הדלת הזאת, יאללה, שלח את החרא הזאת. זה אמור לשבור את הדלת כביכול. יאללה, יאללה, שמרו, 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 שלא כנסו, שלא כנסו לריבוע. זהו, אנחנו פורצים, קדימה, אוף. איזה דבר ענק זה לסחוב את כל זה, תמיד? פרוטקט, פרוטקט.
יאללה, אחד. זבל יורך עצם. נו, מה, נתקע? איזה צלף יש שם שבדיוק, בדיוק, בדיוק פגע עם הדבר הזה. או, עכשיו זה ירד לפה. אוי ובוי, הוא נראה קשוח. הוא נראה קשוח, אני אומר לך. Good Munder. This force is very young. עושים פול. רגע. קשוח הוא. אין בלוק. אין מיק. הוא קשוח אחי. חיים, חיים, חיים. הוא קשוח, אחי. זבל. שמע, הוא חזק, רצח, אני אומר לך, יש לו קומבון. על הרגליים, קדימה. יאללה, לכי, לכי תעשי את כל העבודה. לכי תעשי את כל העבודה. לכי תעשי את כל העבודה. איפה הביריון? We were in. That spelled doom for the Vikings. זה צריך לעשות ככה. מי זה? מי זה? קשוח, אה זה מתחמק. מה זה, הם לא יודעים, כמו מוטל קומבט הדבר הזה. סאכטק. תן לי רגע כבר. אה, זה קשוח הוא. הגנה, יופי עכשיו. הוא קשוח? The fortress of Svangard was home to many of the wealthiest Viking clans. צריך חיים דחוף. The merchant trades always produce such people. Now they would have to fight for their food. שטרוק, מה אתה מצביע שם? יאללה. מצביע כל השטויות, מה מצביע? הוא לא יודע שאמרו לו שאסור להצביע לאנשים? זה לא יפה, זה לא מקובל. I am Apollyon. I have come to instruct. For too long, the fearful prey among the Vikings have whispered their lies. יאללה חבר'י, יאללה חבר'י, יאללה חבר'י, לפרוס, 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 קדימה, קדימה, קדימה. הלאה, כל החץ בקשת, כל האלה מחץ בקשת. לא, הוא כבר יבוא, הוא יבוא בטוח, הבוס ההוא. הוא יבוא בדוק. שתיים מתוך חמש. איפה נמצא עוד כאלה עכשיו? חיים? תראה, תראה, תראה. היא קשוחה? דודה שלך, דודה שלך. וואו. סופי. אוף. חיים, דחוף. תראה כמה חיים מזבז. או, פה יהיה קו רציני.
תשמע, הוא קשוח. זה לא הוגן, זה לא הוגן, אתם כלבים. ומה אתה רוצה שאני אעשה עם הכלבים האלה בדיוק? קודם כל צריך לחסל את הכלבים, זה בדוק. נו, מה הקטע? תראה את הכלבים, ברוכים. נו, מה זה השטויות האלה עכשיו? אי אפשר לפגוע בכלבים או מה? סדונה של הזאבים האלה. חכה שנייה. משהו שתיים, מקווה שהוא לא יצליח לקרוא לעוד. רבה. הלאה. חכה שנייה אתה. איזה כלבים מסריחים, או? אם הוא ימשיך לקרוא לכלבים אז אני אלך על הכלב. פחדן מסריח. הוא קורא עוד לכלבים, נו, זה שטויות, זה בולשיט הקטע הזה. זה בולשיט הקטע הזה. זה בולשיט הקטע הזה, באמת. נו, זה זוז ממנו. אין טעם להרוג את הכלבים, כי כל שני קורא לנו. הוא קשוח. מה אתם עוזרים לו? מה אתם עוזרים לו? I know now what haunted me that night. מה אתם עוזרים לו? אבל זה לא הוגן שהוא שולח את הזאבים, מה זה החרטות האלה? אין טעם להילחם נגד כל החמרים האלה כמעט. עכשיו הוא בקרב עם בוס גדול. יהיה פה קרב עם הבוס הגדול. זה אני אקח. כל הקטנים אני אשאיר אותם לזה. יאללה. אני מקווה שהוא ילחם עכשיו, בוא תלחם כמו בן אדם אחי. בלי כל הכלבים שלך, בלי כל הזאבים, עזוב. כמו גבר, תלחם כמו גבר, אחד נגד אחד, בלי כל השטויות האלה. מה אתה מסתכל? נו, שרפו לך את הבית, מה אתה רוצה? אל תזרוק לו את החרב, אל תזרוק לו את החרב, אל תהיה טיפש, אל תהיה טיפש. שמע, הם לא לומדים. כל משחק הם יוצאים טבעים, במקום לבוא ולערוף לו את הראש וזהו, סוף הסיפור, לא, בואו נלחם נגדו. למה? כן, כן. מה זה הסופר מכה? זוז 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 זוז. מה זה? מה זה? חזק.
הוא לא נותן לעשות את הקסמים. לא, עכשיו הוא יקע אותי. חיים, חיים, תיקח כבר חיים, כוס... מטומטם. שמע, הוא לא נורמלי. אה, נשרפתי. אוי, נו, מה זה השטויות האלה? סחרטות. נו, בוא תעשה בלוק עוד שנייה. אני לא יכול לתת לו מכה. אני לא יכול לתת לו מכות, מה? אחי, אי אפשר לתת לו מכות, או מה? תן כלב. סדוד, יש לך תעמוד פה, אפשר, יש יופי, יופי. מי זה לו? סדוד, יש לך. אי אפשר לתת לו מכות. אי אפשר לתת לו מכות לדבר הזה. הוא עושה בלוק השנייה, נו ומה? הוא תוקע אותך גם, כוס עמק. הדודה שלו. שטויות. אני תורא שאני עושה חיים, לא? אני אראה לך מה זה, תסחף אותך, תשחרר אותי כבר. או, מציק, אחי שלי. הוא קשוח, שמע, הוא לא נותן לך לנשוח. תחתוך לו כבר את הראש, מה אתה מזן לו במוח? נלחמת טוב, שמע, נלחמת טוב. אז הוא, יצאת כבר דפוק, היית יכול לחתוך לו את הראש מההתחלה, מה נתת לו את החרב, את מטומטם? חמור. מרסי, why are we here? I think you know. Famine. This place houses their seed grain. There will be no new harvest. By winter, they will be killing each other over what little food is left. I took an oath. To fight for peace. So did you. All of you. Oof. Work a shock. This food, why are we not burning it all? כי אנחנו לוקחים את זה בשבילנו, יא חמור. What do you imagine the clans would do if we burned it all? They'd starve. Die. They would unite. But leave them scraps. Just enough for two, maybe three clans.
They will fight each other over what remains. The wolves among them will rise. We're not here to kill them. We are here to teach them who they are. To set them free. Time to go home. אני זרקתי זה, הוא לוקח את זה. זהו, עוד לפה. את זה נראה בהמשך, את האפיזוד 2 הזה. נגד הוויקינגים או ש... לא, כבר נגד הוויקינגים אנחנו משחקים. נגד הסינים זה יהיה מגניב. תראה, הוא נותן לי את החיים ללבל 9 כבר, אני לא מבין אבל למה הוא לא מעלה לי את זה ללבל 9, אבל אני עדיין בלבל 1 עם החיים, זה קצת מוזר לי הקטע הזה, אבל... זה בסדר. אוקיי, זה עשינו. אקט 2 עכשיו. 2-1. זה יוצא 3 קרבות בוויקינגים, ואז הוא קופץ עם הסירה, בטח משהו, יהיה פה סירה או משהו כזה, ואז עוברים לקטע הוא, ל-3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, גם 6. ואז הם עושים סיבוב, ת-ת-ת-ת, וחוזרים לאקט 1. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.